ברוכים הבאים למשחק הבית הראשון של הפועל תל אביב העונה בליגת העל. והיא פוגשת את מכבי נתניה, מפגש בין שתי קבוצות גדולות שאיכשהו בתחילת ספטמבר, כבר במחזור השני, מגיעות לחוצות. כל אחת והסיבות שלה, להפועל תל אביב יש לא מעט סיבות כאלה. למכבי נתניה יש סיבה אחת מרכזית, ציפיות. רודריגס עכשיו לצ'יבוטה, בוחן המכסה אותו, מאביס מגיע ראשון לכדור, וצרפתי מכשיל אותו. פנדל הפועל תל אביב, בדיוק 10 דקות של כדורגל בבלומפילד. מאביס צ'יבוטה לא מוותר, מאביס צ'יבוטה כל כך זריז ומהיר, ויש פנדל. אושבול מול צרפתי, אושבול! 1-0 הפועל תל אביב, אלן אושבול מדייק מהנקודה הלבנה, מכניע את תומר צרפתי ושולח למעלה מ-10,000 אוהדים אדומים לשמיים. הנה בילנקי, מסתובב טוב, מקבל בחזרה, בילנקי בתור הרחבה, בילנקי! זובס גדול! איזו תגובה של אמיליו זובס, באיום הראשון של מכבי נתניה, בילנקי, על הפעולות האלה אומרים, עשה הכל נכון! משם ליוס. עושה את ההטעיה שלו, הולך לרגל ימין החזקה! איזה בעיטה יפה. לרגע חשבתי שזה במסגרת, למזלו של צרפתי חשבתי לא נכון. שוב גורפינקל עם העקיפה. זה לא חלק, אבל זה מגיע לגורפינקל, שהולך עד הקו. עכשיו מעביר את הרוחב! הקפטן, דן אייבינדר! מעלה את הפועל תל אביב ל-2-0, פחות משש או קצת יותר משש דקות בתוך המחצית השנייה. התקפת מעבר, כמו שהפועל תל אביב יודעת, כמו שהפועל תל אביב הראתה לנו במחצית הראשונה. זה מסתיים עם רגל ארוכה של אייבינדר, אבל הרבה קרדיט גם לליוס וגם לגורפינקל. רגע, בוא נראה עכשיו את הפועל תל אביב עם ליוס. פספס את המסגרת. פספוס גדול. שוב, הפועל תל אביב מנצלת את השטחים הגדולים שיש בהגנה של מכבי נתניה. כדור ארוך, ליוס יותר מהיר מכולם. יובל שדה רואה רק את הגב שלו. היה נותן פס רוחב פה, זה יהיה שער שלישי. פלקושצ'נקו משאיר את זה לנפתלי בלאי. שוב פלקושצ'נקו. עכשיו הוא בועט, כדור חד ושטוח. זובס עם תגובה נהדרת. בלאי מחזיר את זה לתוך הרחבה, עוד נגיחה. זה מפספס את המסגרת, זה היה איגור זלטנוביץ'. והנה שריקת הסיום. הפועל תל אביב, במשחק הבית הראשון של העונה, רושמת את ניצחונה הראשון העונה. 2-0 על מכבי נתניה, שמצידה מחפשת ניצחון ראשון.